הגשם חלף הלך לו, האח שוטף הכל בשיבולת העולם. ושוב, כל השמיים מאוד שקופים, כמו מחשבה בשעת תחושה טובה. חלפתי על פני אילן, וחשתי איך עמד ממרוצו, שמח לראותני חי אחר הגשם. ולא ידעתי אם אני הוא החושב עליו, או הוא חושב בתוך ליבי. אללה, מה עצמה האהבה? אחר כך נשקתי את גזעו ואת עליו. והרגשתי כי מנשיקות פי נפקעים בו הציצים. ובלכתי התללהו בפני רסיסים למצמץ את האור בעיניי.